היי בנות, שלום לכולם. זה משתמש חדש. פה אני אעזור לבנות, אעשה להם מדריכי פור, מדריכי לקים, תסרוקות וכל מיני דברים שבנות, טיפוח, אופנה, סטיילינג וכל הדברים האלה. אני מאוד מקווה שתיכנסו לערוץ שלי, תירשמו אליי כמנויים. ומי שתבקש או תרצה לראות את החדר שלי, מוזמנת לכתוב פה בתגובות למטה ואני אעשה את זה. וזהו, זה מה שיש לי להגיד עכשיו. אני מקווה שתיכנסו לערוץ שלי ותגיבו. ועוד משהו, יכול להיות שאני אעשה הגרלות לפעמים, פעם ואני יודעת, לא כל כך הרבה הגרלות יותר, אני אעשה אבל הרבה הגרלות בחודש הבא נגיד, אם יהיה לי נגיד מלא צפיות, או כן, אם יהיה לי מלא צפיות ויכנסו אליי ויהיו מנויים, כמנויים, כאילו תעשו להירשם כמנוי, תגיבו וככה זה יהיה, ואז בסוף אני אעשה הגרלה, מלא הגרלות, מלא הגרלות שאתם יכולים לקבל כרטיסים שווים אליכם בדואר. אני לא משקרת, אני לא אשקר עליכם. כל מי שחושבת שאני משקרת, אני לא יודעת לעשות דברים, אז שתשמור את זה לעצמה, כי זה נורא, כאילו, זה ממש מעליב לראות שאתה מתאמץ למשהו ואז פתאום מישהו אחר בא ואומר לך, אתה לא עשית את זה, אתה סליחן, אתה העתקת מזה, אתה זה. יכול להיות שאני העתקתי, אולי, אם אני אעתיק אז אני אתן בסוף ונגיד במדריכי לקים, אם אני אעתיק מאיזה סרטון שאני אראה, אז אני אכתוב את הקישור לערוץ של הילדה הזאת, ואז תראו בתיאור, תמיד תסתכלו בתיאור של הסרטון למטה, וזהו, זה מה שיש לי להגיד לכם עכשיו בנות. אני מקווה שנורא יהיה לכם כיף איתי, אני מקווה, אם בסרטון הזה יהיה 10 פלוס צפיות, וכמה סימוני אהבתי וכמה לא אהבתי, מה שבא לכם זה תעשו מה שאתם רוצות. אם אתן יהיה כאילו קצת צפיות על הסרטון הזה, אז אני אמשיך ככה עם הסרטונים, ומה אני אגיד? יהיה כיף.